ולדבר לפני ציבור כל כך חשוב. וכמו שאמר הרב דורפמן, צריכים קודם כל לפתוח את לכבוד אכסניה, כל המארגנים, כל אחד בשמו הטוב, יישר כוחכם ויישר כוח לכל מי שהגיע ויגיע בעזרת השם. הנושא שאני רוצה לדבר עליו הוא נושא שיש לו בעיה מובנית מאוד גדולה. הבעיה המובנית הגדולה היא שכדי לדבר על הנושא הזה ולהקיף אותו, צריך, לשבת פה 3-4 שעות כדי להיכנס לעניינים. ובפועל יש לי פה 10 דקות, רבע שעה אם אני אגנוב 5 דקות נוספות. אז אי אפשר להקיף אותו, אבל ראשי פרקים כדי שהנושא הזה יהיה יותר מובן למי שלא מכיר אותו. ואני אתחיל בדבר מאוד מאוד פשוט. אני בטוח שכל אחד שיושב בו שמע לא פעם את הדיבורים, הסבתא שלי הייתה צדיקה כזאת שאין כמוה בכל העולם, והיא לא עשתה ככה. או היא עשתה ככה ולא ככה, או הוא הסבא אמר לי ככה וזה אמר לי ככה. אז אני משאיר לרב דורפמן את כל הנושא של ציטוט מהאחרונים של ה-200-250 שנה האחרונות, שרואים שהדברים לא התחדשו בדור שלנו, אבל אני לא עומד לדבר בכלל על הנושא של חלקים, שזה באמת הרב דורפמן, זה המומחיות שלו. אני רוצה לדבר על דבר אחר לגמרי. כמה שנלך בהיסטוריה יותר אחורה, המזון היה הרבה יותר פשוט. אם אנחנו נדבר על לפני 200 שנה ומעלה, אז רוב הדברים היו עושים אותם רק בבית. לחם היו עושים בבית, יין היו עושים בבית, חלב, או שהייתה למישהו פרה או עז חולבת, או שהיה יהודי אחד שהייתה לו את הפרה הזאת, והוא היה מוכר לכל תושבי הכפר חלב ישראל. אז הדברים האלה היו מאוד מאוד פשוטים. לא היו גם אז מזונות מורכבים כמו שיש היום. היום, אם לא תיתן לצרכנים מילקי וקוקה קולה ולא יודע מה, אז לא תנוח דעתם. לא עשינו לא סעודה ולא נהנינו ולא אכלנו ולא שתינו. פעם שתו מים, אולי שמו בפנים קצת יין, לחם שעשו בבית. מי שיפתח את השולחן ערוך בכל הנושא של פת נוכרי, שחכמים גזרו לא לאכול מביתם משום בנותיהם. ולכל אורך הדרך משמע שהבעיה היחידה שיש בלחם היא בעיה של חתנות עם הגוי. ולכן יש מי שיפתח את השולחן ערוך בנושא כלים, יש המון דיונים על הנושא הזה, מה קורה פלטר, נחתום, שמזמין את היהודי אליו הביתה לאכול. זה נקרא כבר פת של בעל הבית, או שזה עדיין פת של פלטר? לעומת זאת, אם בעל הבית יש לו לחם מאוד מאוד מוצלח, והוא גם כן מוכר אותו לשכנים, זה הופך אותו לפלטר, או שזה נשאר כבעל הבית? ויש על זה בלי סוף דיונים הלכתיים שלא הם הנושא שלנו. הנושא שלנו הוא שהיום מי שיאכל לחם על סמך ההלכות האלו של פת פלטר ופת בעל הבית, אז הוא בוודאות ייכשל בהרבה דברים חמורים מאוד. אני חייב לספר פה סיפור ששמעתי מבעל המעשה, אני לא אגיד פרטים, לא היה בארץ הסיפור הזה היה באחת מארצות אירופה. הגיע רב צעיר לאיזה קהילה מסוימת באירופה, והתחיל לחקור מה אפשר לאכול פה, מה אי אפשר לאכול פה. אמרו לו שהרב הקודם בדק מאפייה, שהמאפייה הזאת היא עושה בגטים, והבגטים האלה אין בהם שום בעיה. טוב, מה מצוין? אין שום בעיה, אז אפשר לאכול את הבגטים האלו. הוא אומר לי, תקשיב, בגטים כאלו טעימים לא אכלתי בחיים שלי. משהו מדהים. יום אחד הוא הגיע למאפייה לקנות שם כמה בגטים למשפחה, ופגש את בעל המאפייה. עכשיו, להיות שהוא בן אדם מאוד אדיב וחברותי. אז הוא אמר לבעל המאפייה, תשמע, אני חייב לשבח אותך על הבגטים שלך. הייתי בהרבה מקומות בעולם, אכלתי הרבה סוגי בגטים, כזה בגט טעים לא היה לי אף פעם. טוב, בעל המאפייה השמין שם איזה 8.5 קילו מרוב נחת מהמחמאות האלו. מי נותן מחמאה כבר לבעל מאפייה? הוא אמר לו, בוא אני אגלה לך את הסוד שלי. זה לא סתם שזה כל כך טעים. אמר לו, מה כל כך טעים? הוא אומר לו, תראה, תמיד מורחים את התבנית בשמן כדי שהבצק לא יידבק כשהוא בתוך התנור והופך להיות לחם, ואז יהיה קשה להוציא את הלחם, או שמהלחם יתלשו פיסות ופתיתים. אז ממילא שמים שמן. הוא אומר, אני לא שם שמן.
אני שם שכבה של לרד. מישהו יודע פה מה זה לרד? לרד בעברית זה שומן חזיר. פשוטו כמשמעו. והוא אומר, השומן חזיר הזה מפעפע בבגט מלמטה, וזה נותן לבגט מתיקות מיוחדת ובריחות מיוחדת, וזה מה שאתה כל כך נהנה ממנו. אז אני חייב להגיד לכם שאני בסיפור הזה לא כל כך קונה את זה שחוץ מהשומן חזיר על התבנית לא היו בעיות אחרות. לא מאמין לו. הוא לא יודע אפילו מה לשאול. הוא הבן הרביעי שלא יודע לשאול. כדי לדעת מה יש בתוך הלחם, מישהו עשה פעם חשבון שבלחם פשוט שיש לנו היום במאפיית אנג'ל, לחם אחיד מה שפעם קראו, שהיה מסובסד, יש למעלה מ100 רכיבים. 100 רכיבים. אתם יודעים רבותיי מה זה 100 רכיבים? כל רכיב מה100 האלו כמעט הוא רכיב בעייתי שצריך בדיקה, דרישה וחקירה. הממשלה מחייבת את המאפיות למשל לקנות כל מיני קיטים של ויטמינים ומינרלים וכל מיני תוספים. יש מחלקה שלמה שנקראת משפרי אפייה. משפרי אפייה, השמיים הם הגבול כמו שאומרים, הכל יכול להיות בפנים. אז בסדר, מאפיית אנג'ל היא תחת כשרות של בד"ץ עדה חרדית, אז באמת הם בודקים כל רכיב ורכיב, מה יש בו, מאיפה הוא בא, אפשר לאשר אותו או אי אפשר לאשר אותו, וברוך השם, הכל טוב, יאכלו ענבים ויסבעו. אבל מה קורה כשאני הולך למאפייה באירופה, שאומרים לי בבגט אין שום בעיה? מה יש בתוך הבגט הזה, מתוך 100 החומרים האלה? אין שום דבר באמת? הייתי פעם עם איזה רב מסוים אמריקאי, במאפייה במזרח אירופה. לא רוצה להיכנס לשמות של מקומות, והוא בא והראה לי מאפייה שהוא הכשיר אותה. הוא הכשיר את המאפייה הזאת, והוא כל פעם היה בא וזורק קיסם עץ לתוך התנור כדי להציל מאפיית נוכרי. ברוך השם, מצוין, אין אפיית נוכרי. אבל מה יש כן? שלא נדע. אני ניסיתי להסביר לו את זה, הוא היה יהודי מאוד מאוד מבוגר, והוא לא קלט אפילו מה שאני אומר לו, והוא המשיך לאכול מהמאפייה הזאת, והמשיך לתת לאיזה מלון שמה, שהתיימר לתת אוכל כשר גם כן את הלחמים שלהם, בעיקר בשבתות את החלות שלהם. רחמנא ליצלן. החוסר ידע גורם למכשלות עצומים. אחת הבעיות הגדולות ביותר שאני נתקל בה בכשרות, זה הסוג של הכשרות שנקרא כולם יודעים. מה זאת אומרת? כולם יודעים שזה בסדר. כולם יודעים שאין בעיה. כולם יודעים שמותר. כולם אוכלים, כולם פה, כולם שם, כולם זה. אני חושב שכולם פה מכירים את הוורט המפורסם של הרבי מקוצק, שפעם הוא בא וצעק על החסידים שלו, איך הם אוכלים איזה משהו. אז אמרו לו, מה זאת אומרת? כולם אוכלים את זה. אז הוא אמר להם, 100%, יש מקום בגיהנום לכולם. המילה כולם אוכלים לא פותרת שום בעיה, ולא מבררת שום דבר על הכשרות האמיתית של המוצר הזה. צריך לבדוק כל מוצר ומוצר בפני עצמו. שמו בכותרת של ההרצאה שלי את הנושא של מגנום. הרב דורפמן, איך היה בדיוק הכותרת? מה יש כבר במגנום? מה יש כבר במגנום? למה נזכרו במגנום? מגנום יש בו שתי בעיות, מה שנקרא, כלליות. בעיה מספר אחת באדם שבא היום לחנות ורוצה לקנות מגנום, אז הוא צריך לבדוק היטב. למה? בגלל שחלק מהמגנום הוא באמת בכשרות העדה החרדית, אבל חלק מהמגנום מגיע עם כשרות חול, ועם חלב נוכרי, ועם אבקת חלב נוכרי, ועם מוצקי חלב נוכרי שהם מי גבינה וכולי וכולי וכולי. והכי גרוע מהכל, צילמתי פה את התווית של המגנום, מה כתוב ברכיבים. עכשיו, זה הרכיבים של המגנום שנמכר בארץ וכתוב בעברית. אז כתוב שם דבר כזה, שהמגנום מכיל, אני לא אקריא את הכל, חלב, שוקולד לבן, מחית אגוזי לוז, סירופ גלוקוזה, מייצבים. מייצבים. מה זה מייצבים? אז הם כותבים במייצבים שזה נקרא E471. לא, סליחה, לא מייצבים, מתחלב. כולם יודעים מה זה מתחלב? בלעז אמולסיפייר? אני אסביר את זה בחצי משפט.
אם אתם רוצים לקחת, לערבב מים ושמן, יש דרך לערבב את זה? תיקחו בלנדר הכי חזק שיש, תכניסו חצי מים, חצי שמן, תערבבו את זה שעה שלמה, תניחו את זה לרבע שעה, עוד פעם, השמן צף, המים יורדים, הם נפרדים. מה קורה בתעשייה כשרוצים לערבב מוצרים שיש בהם גם מים, גם שמן? אז יש חומר ביניים, קוראים לו מתחלב או אמולסיפייר. זה חומר שיש לו מצד אחד שלו אפשרות להיקשר למים, מהצד השני שלו, תחשבו על קרס שתופס את המים, בצד השני קרס שתופס את השמן, והוא נמצא בין שניהם, ואז המים והשמן הם כאילו ביחד. האמולסיפייר הזה הוא חומר סופר בעייתי. למה הוא סופר בעייתי? בגלל שהוא מופק משמן או משומן. עכשיו, כשאני לא יודע מאיפה השומן הזה הגיע, אז אני יכול לנחש. מה אני יכול לנחש? אם אני נמצא באינדונזיה או במלזיה, אז הניחוש שלי שזה מופק משמן דקלים יהיה ניחוש טוב. אם אני נמצא באירופה, אז הניחוש שלי שזה מופק מלרד או משומן חזיר, הוא יהיה ניחוש עוד יותר טוב. בגלל שזה החומר הכי זול שיש והכי זמין. למה שאני אעלה בדעתי שבן אדם ישלם הון תועפות על שינוע של שמן דקלים מאינדונזיה עד אנגליה או עד צרפת, וישלם את כל האוניות של הדרך ואת כל הזה, בזמן שיש לו שומן חזיר הכי זול. אז כשאנחנו מדברים על חומר כזה שנקרא מייצב, שנקרא אמולסיפייר, מונו ודי גליצריד, המילה גליצריד כבר מדליקה לנו את כל הפרוז'קטורים שיש, אני לא יודע אם זה עשוי משומן מן הצומח, או שזה עשוי משומן מן החי. כשזה בא לארץ עם כשרות של העדה החרדית המגנום, אז אני יודע שהמונו ודי גליצריד, המתחלב, האמולסיפייר הזה, מופק באמת משומן מן הצומח, לא משומן מן החי. אבל אילו היה לי דולר אחד על כל פעם ששאלו אותי מחוץ לארץ, מותר לאכול את המגנום שבחול? זו שאלה שנשאלת בלי סוף. מותר לאכול מגנום בחול או אסור לאכול מגנום בחול? התשובה היא פשוטה, אסור לחלוטין. למה שיהיה מותר? אם יש שם מתחלב, מונו ודי גליצריד, E471, שהוא עשוי משומן חזיר, איך יהיה מותר לאכול את זה? ואני כבר לא מדבר על כל השאר. הרב דורפמן, יש לי כמה דקות לדבר על 4.5. עוד נושא אחד, אם אנחנו כבר בריצה כזאת ולסיים את זה, כדי לתת מה שאמרנו מושג וטעימה של הנושא הזה, המגנום, ולא רק המגנום, אלא מיליון דברים אחרים, מכילים חומרי טעם וריח. מה זה חומרי טעם וריח? חומרי טעם וריח לוקחים חומר שלא קשור בכלל, מערבבים אותו עם עוד חומר שלא קשור בכלל, ולפעמים שמים עוד כמה חומרים שלא קשורים בכלל, ופתאום יוצא טעם אבטיח. ארטיק בטעם אבטיח. לא ראה בחיים שלו אבטיח, ולא יראה אף פעם בחיים שלו אבטיח. אבל יש לו טעם שהילדים מזהים את זה כאבטיח. מישהו מוכן לנחש כמה רכיבים יש בחומר גלם שנקרא חומרי טעם וריח? כמה רכיבים יש בפנים? תזרקו מספרים. 100. כמה? 100. 100. זה התמציות הזולות, יש בהן 100. כשזה מדובר על תמצית יקרה של מפעל יוקרתי, יכול להיות בפנים גם 3,000. עכשיו תחשבו שכל אחד מה3,000 הללו צריך עליו הכשר. בגלל שלא כל ה3,000 האלו זה חומר יסוד נקי. לפעמים הם מורכבים מעוד 100 אחרים, או מעוד 10 אחרים, או מעוד 3 אחרים. אז מישהו צריך את כל השרשרת הזאת לבדוק אחורה כדי לייצר חומר טעם וריח טוב. אז כשאומרים לכם מגנום בכל העולם הוא אותו דבר, יכול להיות שהוא אותו דבר, אבל בהבדל אחד קטן ויחי ההבדל הקטן. פה זה כשר ושם זה טרף. למה? בגלל שפה כשמייצרים אותו דואגים להשיג חומרי טעם וריח, שכל השרשרת של החומרי גלם נבדקה והכל כשר. אבל כשעושים את זה בחוץ לארץ, שמים את אותו חומר שיהיה בטעם אבטיח או שיהיה בטעם בננה. לא משנה. אבל בננה הזאת יכולה להיות כשרה ויכולה להיות טרפה. בגלל שלא מדובר על בננה שמברכים עליה בורא פרי אדמה. מברכים על חומרים שלא קשורים בכלל. ממילא להגיד שמותר לאכול מגנום בחול, או כל מוצר אחר שכולם יודעים וכולם אומרים וכולם חושבים שאם מותר לאכול אותו פה בארץ,
בגלל שיש עליו כשרות טובה, מותר לאכול אותו גם בחו"ל, בגלל שהוא אותו דבר. עובדה שכל המגנומים בכל העולם הוא אותו דבר, עובדה שעוד כל מיני משקאות מפורסמים הם אותו דבר בכל העולם, עובדה שיש בלי סוף חומרים שהם אותו דבר, בגלל שמייצרים אותם מסביב לכדור הארץ, אבל בהבדל אחד קטן, פה מייצרים אותם כשר, פה מייצרים אותם טרף. רבותיי, אני רוצה לסיים בדבר קטנטן, ו4.5 דקות שלי הסתיימו, היינו כבר בדרך, זה בסדר. כדי להסביר לכם מה הנושא הזה של חומרי הגלם ושל טיפול במזון, מישהו יודע מה זה שניצל אמריקאי? שניצל אמריקאי זה לא שניצל שלוקחים חתיכת חזה עוף או חזה הודו ועושים ממנו שניצל. שניצל אמריקאי מורכב מפירורים שבונים אותם כשניצל. איך הפירורים מחזיקים מעמד ביחד? אני לא רוצה להעריך בזה, אבל מישהו ראה פעם את הגוש שחותכים ממנו פסטרמה חזה הודו? הגוש נראה יותר גדול מכל התרנגול הודו. בגלל שזה לא חזה הודו. לוקחים וטוחנים גם חזה הודו וגם שומן וגם אור וגם עוד כל מיני דברים, ואת כל הדברים האלה ביחד מערבבים עם פוספטים שגורמים להם להיקשר ביחד ולהיות גוש, ומהגוש הזה פורסים לכם פרוסות ואומרים לכם חזה הודו נקי, מה? הפסטרמה זה הדבר הכי פשוט שיש פה. אני צחקתי פעם, אמרתי למישהו, אם הייתי רוצה להיות מיליונר ולרמות את כל העולם, הייתי עושה חוזה עם הצבא. איזה חוזה עם הצבא? הייתי אומר להם, רבותיי, כל הנעליים הצבאיות שנשחקות ונזרקות, אני משלם 0.5 שקל לכל זוג נעליים. לצבא זה משתלם? מאוד. מי מוכן לשלם להם 10 אגורות? אני לוקח את כל הנעליים האלו, מוריד את הסוליה של הגומי, לוקח את האור של הנעל, ממיס אותו בחומר שנקרא פפסין, מוסיף לו חומר שנקרא פפאין כדי לרכך אותו, עושה ממנו כמו שניצל אמריקאי עם התערובת פוספטים המיוחדת, מוסיף חומרי טעם וריח, ויש לי, מה אתם רוצים? שניצל? למה שניצל? סטייק אנטריקוט. רבותיי, אין לנו זמן כמו שאמרתי, אנחנו צריכים 3-4 שעות כדי לדבר על זה, ואין פה את הדבר הזה, את 3-4 שעות האלו, אבל דעו לכם, כשאומרים לכם כולם יודעים, כולם אומרים, ארבע צריך, הוכחות, מניין לכם שכולם האלה צודקים וזה נכון. יחי המגנום הכשר. כל טוב, תודה רבה. שכוח, תודה רבה לרב עודד בוגרד, איש חומרי גלם, ידוע. הרב עודד, זה מה שאומרים בדרך כלל על הנקניקיות, שזה דבר שלפעמים אתה מרגיש שאתה אוכל ומישהו מסתכל עליך. אז זה אחד עם כל מה שטוחנים שם. דרך אגב, הרב עודד בוגרד הזכיר את הנושא של החרקים בהתחלה, אבל זה ממש בנפשו למרות שהוא איש חומרי גלם. אחד הדברים שהרב עודד ביקש ממני כמה פעמים שאני צריך להזכיר את זה, על חיתוך החסה באולמות ובמסעדות. ישנם אנשים שמשרים ושוטפים את החסה, חותכים אותה קודם כל לחתיכות קטנות לסלט, משרים ושוטפים. חשוב לי להגיד לכם, זה לא לעשות שום דבר, זה לא יוציא את החרקים, כי העלים נדבקים אחד לשני, לכן חובה לעשות את ההשריה, להפריד את העלים, להשרות ולשטוף. ממש תודה. ורק אז לחתוך אחרי שזה כבר נקי. בדיעבד, בדיוק, בדיעבד אוכלים את התולעים. לכתחילה ודאי אסור לעשות דבר כזה, כי זה בוודאות לא מסיר אפילו את החרקים שיורדים בשטיפה, וכמו שאנחנו יודעים, ישנם חרקים שיורדים בשטיפה. שאלה כבוד הרב, הוא בהשגחה ללא חשש תולעים. איך אתה עושה אותו? אתה מקצץ אותו? את זה אני אדבר איתך אחר כך בפרטי, על זה רק בשביל שנוכל להמשיך. כעת אני רוצה להזמין אדם מיוחד, את הרב חגי בר גיורא. הרב חגי בר גיורא הוא מנהל מחלקת תעשייה וחרושת ברבנות הראשית, מפקח על כל המפעלים והתעשייה בארץ ישראל. הרב חגי, במשך שנים אני מכיר אותו כבר, אחד הלוחמים החזקים, גם בנושא החרקים, גם כל נושא הכשרות ממש בוער בנפשו. אחד הפעילים ביותר למנוע את התותים, נגד התותים של התחינה וכדומה, גם בנושא החרקים וגם בנושא דברים אחרים. אנחנו נכבד את הרב חגי שיגיד לנו כמה דברים על התעשייה.